טוב, כינסנו את כל החברים עכשיו על הגג של שקלים ותניר, ואנחנו הולכים להודיע להם ש... חבר'ה, אנחנו מתחתנים! הערב בחדשות הספורט, רעיון בלעדי עם הכוכב העולה של שוק ההון, מצטיין טורניר הכדורסל מחברת מנורה, נדב גורדון. נדב, מה שלומך? נדב? נדב? נדב, נו נדב, קום כבר, צריך להוריד את צ'יקה. בוקר טוב לכל היועצים והרי מבזק פסגות על הבוקר. אך איזה בוקר, וואו, אין כמו לפתוח את היום עם מבזק בוקר. איזה כישרון, איזה טלנט. בואי צ'יקה, בואי, שלא תחרבני לי פה, יבואו הפקחים, בואי, צ'יקה, בואי. אה, אישה בהיריון. תגידי, איזה חודש את? שבי, אבל מי אתה? מי אני? על דוקטור דודו גורדון, גינקולוג בכיר, את שמעת? הלו, אבא. היי נדבי. כן, אתה שומע? פגשתי פה חברת אמת, ידידת עומק, אתה לא מאמין, אני משוגע עליה. מכיר אותה שנים, כן, כן. תגידי, איך קוראים לך? מירב. מירב, כן, אתה חייב לקבוע לתור, לקליניקה, עוד היום, עכשיו, היא מגיעה אליך, טיפול VIP, on the house. Very important, חברה של נדב, very important. טוב אבא, כן, יום שישי אני מגיע, נדבר, יאללה, ביי. ביי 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 ביי. אומייגאד, החתונה עוד שבועיים, אבל תכלס אני מה זה קול. נדב לעומת זאת קצת איבד את זה ובטוח שהוא הקלה. כאילו כופה על כולם לקחת יום חופש ביום החתונה. עכשיו אמר לי שהוא גם רוצה לבחור איזה שיר יוביל אותנו לחופה. איזה גייז! תוג'י, אני צריך את השופרות, אני טורט החדש של אנדי וורול! אשכנזי! ולא בבקשה בוא תספר לי מה אתה עשית בשביל המדינה! גייז, מדינה של אשכנזים, תתקדמו כבר, תתקדמו כבר. 348 יום בשנה מילואים אני עושה. 367 יום מילואים עשיתי שנה שעברה. גברת, גברת, לא, אני נכנס. 379 יום בשנה אני עושה מילואים, אני נכנס. אשכנזים. הלאה, יא גייז, תיסע, אתה לא רואה אני במרדף אחרי בן מיעוטים. את תעודת לוחם אתה רואה, אדוני? את תעודת לוחם אתה רואה? מה אתה עשית בשביל המדינה? לא, לא, בוא תספר לי, מה אתה עשית? תתקדם כבר! חודש הבא אני אלוף משנה, אתה יודע את זה? אלוף משנה! ונעבור לדיווחי התנועה. עומסי תנועה כבדים מורגשים כעת בכל חלקי הארץ. בכביש מספר 70 אירעה תאונת דרכים סמוך למחלף אין טוט. טוט! עמוס בן טוט! טוט! כל היום פקקים במדינה, יא אללה. נשים קצת מוזיקה. תספרי לכולם שאת מתחתנת ואת מאוהבת במישהו הבדי. לכי תספרי לכולם שאת מאוהבת ואת מאוהבת במישהו ראש ענק. לשמוע את הנדב הזה יותר. עכשיו הוא רוצה שגם השיר חופה שלנו, גם השיר שבירת כוס, וגם הסלו הראשון, יהיו שיר הלכי תספרי לכולם המפגר הזה. כאילו כל מה שחשוב לו בחתונה הזאת, זה לא שהוא הולך להתחתן איתי, זה שירים אותו על הכתפיים ויעשו לו חולצת חתן. מה שהוא לא יודע זה שאני הולכת להקליט עכשיו את השיר חופה שלנו עם להקת החניכים של שבט החורש. אז מה הם קיבלו אותי לשם רק בתור קישוט? עוד יום בעבודה, איזה תענוג. הלו, קוניס! כן, מה נשמע גבר? מה אתה אומר? נשמע מעניין, PFW. PFW, אני רושם. אוקיי. לא, 95 שנה אני מכיר אותך, אני אספר למישהו. הסוד שמור איתי, קוניס, לאף אחד אני לא מגלה. שמור איתי, לקבר אני לוקח. 100%. ביי, 100%. ביי. תקשיבו טוב, תקשיבו טוב, אני הולך להעיף לכם את הסאנרוף. PFW. Peanuts for War. צהל תופר מכרז לחברה ממוזמביק שמייצרת בוטנים למנות קרב. אתם יודעים, המלחמה עכשיו הולך להיות אקשן. כל מה שיש לכם עכשיו לשים על המניה. עכשיו, הכל. יאללה, שוק קרס. PFW צנחה ב-40%. מה אני אגיד לכם? בורסה זה קזינו. פעם אתה למעלה, פעם אתה למטה. איזה חרבניית. שרי. היי, נדוש. קרה דבר בלתי צפוי, חייב לפצות את החבר'ה. תארגנים בבקשה 12 חדרים למג'יק סאנרייז באילת. אבי, אם את יכולה גם כרטיס טיסה לאקוואדור לחורכה ואשתו. מסכן, שם את כל החסכונות שאין לו על המניה, הכל קרס.
ביי, תודה, ביי. יאללה, ביי. היי, מור. היי, קיוט. יו, חזרתי מהים ואני מורעבת, אני רוצה לבוא לשניצלים. טוב, אז רק שניצלים. וסלט חסה. וואי, ויש מצב את עושה פירה? ופליז תדגישי איזה משהו טעים לסוף. טוב, אמא, תודה, דקה אני אצלך. ביי, מאמי. אמא, שומעת? רגע, לפני שאני באה, אני ונדב רוצים שבוע הבא לעשות קפיצה לאלת. שם מצב את מסדרת לנו נופשן, כמו שאת יודעת? כן, הוא מלון 5 כוכבים, הכל כלול. שמחת עלייך, ופלוס טיסות, אין לנו כוח לקחת את האוטו. טוב, אמא, תודה, ביי. נו, אמא, כבר סידרת? טוב, בכל מקרה, אנחנו כמובן משאירים אצלך את הפצקול, כן? תהי מדי לפקוט, כולה להוריד אותה 4 פעמים ביום. מוא, יאללה, ביי. היי, אמו, יש מצב את קופצת לקנות לי ונדב קצת גבינות בקורזין, המקרר שלנו ריק. סתם, לא יודעת, שמנת בולגרית, גבינת פסטו, גבינה לבנה 5%, גבינת עמק, גבינת עמק לייט, נו בקטנה. אמו, אחרי האוכל בא לך שניח לסרט? מגניב. טוב, אז הדאגת להזמין לנו כרטיסים? לא יודעת אם אנו תבדקי מה פנוי, ותקני כבר את הפופקורן והכל וזה דרך האינטרנט, כן? טוב, לא יודעת אמו, אני כבר בא. כן, נו, אמו, די לחפור. יאללה, ביי. אני רוצה להכיר לכם אדם יקר, תמיד הוא נמצא שם בשבילי, תמיד יודע מה אני צריך, באמת, מקום שהוא כמו בית שני בשבילי, קבלים אותי בזרועות פתוחות. אהלן דני, שלום, מה העניינים? תעשה לי את הרגיל, וואלה, מתחתן עוד שבועיים, תרחם עליי. אני מת עליך, יש לך דאבון בריא אתה. וואלה, דני, גמרת אותי, לא הייתי רעב בכלל. זה לא שאני רעב או משהו, פשוט לאכול מצלחות של אחרים, זה הרבה יותר נחמד. הלו? היי חמוד, אמא, הכל טוב? כן, כן, לא עכשיו, לא עכשיו, אני באמצע משהו מאוד חשוב, לא עכשיו, נדבר, ביי, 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 ביי. יו, אני מורעבת. בשבילי בבקשה דייט קולה. מה לעשות, מתחתנת עוד שבוע. אידי, יש משהו חדש עם הלימודים? כן, מצאתי עכשיו איזו תוכנית בעיקרון, שזה תואר ראשון כאילו מקוצר בעבודה סוציאלית, ואז משם אתה יכול לעשות הסבה לפסיכולוגיה חברתית, אתה ממשיך אחר כך לעוד איזה שנה בפסיכולוגיה ארגונית, ואז אם אתה מסיים מצטיין דיקן, אתה יכול כאילו להמשיך לפסיכולוגיה קלינית ולסיים תואר שני. ותכל'ס, זו תוכנית מקוצרת של 4 שנים בניקרגואה, אבל עוד שום מילה לבנים, כן? נדב, הוא יודע על זה? עדיין לא. תראי איזה חמוד הבונד. אוי, חמוד. אומי גאד, ותראי את הפצפול. אוי, איזה פצפולית או חמוד. היי רית. היי טל, את יודעת אולי איפה נדב? לא, אין לי מושג איפה נדב, בטח אוכל צהריים או משהו, לא דיברתי איתו מהבוקר. סבבה. ביי ביי. אוי, איזה חתול. נדבי, נדבי. צ'וצ'קס, בואי בואי, אני אקח אותך לאכול אצל חבר יקר כמו אח. מה זה אח? משפחה, שנים אני מכיר אותו. לפנק לנו את התחת. יונתן! ביי נינים! איזה תאבון יש לך? עוד פעם אתה פה? בטח! אוכל רק אצלך! לחיים! חבר'ה, אנחנו מתחתנים! לכי, תספרי לכולם שאת מתחתנת ואת מאוהבת במישהו הבדי. לכי, תספרי לכולם שאת מתחתנת ואת מאוהבת במישהו הבדי. סרט זה טוב ויפה והכל, אבל אני לא מבינה. לא עשיתם לנו שיר? בואו נעצור לרגע, להיזכר איך הכל התחיל. כי החתול יום אחד לפתע, עשה משהו לא רעיל. פעם המילה קרה הוא ברך, שלף רוח עד יעלום. יוצאים הם יחדיו לדרך, שרק מתחילה היום. נדב וטל סוף סוף מתחתנים אחרי 7 שנים היה זה לא קל אין ספור חוויות וטיולים והחיים רק מתחילים איזו שמחה קופצים לבריכה נדב וטל